שלום לכם, כאן דקלה מור, ועל ידי יושבת היום רבקה בן אלי. רבקה היא מאמנת מזן אחר. רבקה, שלום. שלום וברכה. תציגי את עצמך בבקשה. אז כמו שאמרת, שמי רבקה, ואני עוסקת באימון, אימון מזן אחר. כשעיקר הנושאים שאני עוסקת בהם זה קשור ליחסים, בפרט יחסים זוגיים. יחסים זוגיים, ואת התבטאת בנושא של יחסים זוגיים כשבאים אלייך שהבית בוער. מה זה נקרא שבאים שהבית בוער? מה קורה? מה שקורה זה בעצם כשהבית בוער זה רגע לפני שבאמת הכל מתחיל להתפרק. אוקיי. ישנה שם איזושהי הבנה שמשהו אחר צריך לעשות כאן. שצריך לקחת איזושהי מחויבות או איזושהי אחריות. ובאמת לבחון את הדברים, לאן לוקחים את היחסים מפה ולאן מובילים אותם. ומי בא אלייך? בגבר, באישה, מי בא? באים אליי בני זוג, לא בגבר או באישה. לפעמים קורה שהגבר מרים טלפון, ולפעמים קורה שהאישה מרימה הטלפון. כנראה שאצל מי שיותר בוער העניין, עושה את הצעד הראשוני. זאת אומרת שלא באים מאוזנים ברצון שלהם בדרך כלל, נכון? הנטייה היא יותר של צד אחד שאכפת לו לדחוף לכיוון, אבל אם אין מחויבות גם של הצד השני, זה לא קורה. אוקיי, אז בא אלייך זוג שהבית אצלו בוער. מה את עושה? איך את מתחילה לטפל בהם? קודם כל אני נפגשת עם שניהם. ביחד? ביחד, כן. ביחד. בוחנת ביחד איתם, באמת, את המחויבות שלהם לתהליך, את הרצון שלהם, כי לפעמים קורה שבני זוג מגיעים, ואחד מבני הזוג, או אחד או שניהם, מצפים ממני, כן, שאני אהיה מטווחת, או אשמע את קולות הטיעונים שלהם, ואקבל איזשהו, אתפוס איזושהי עמדה לצד זה או אחר. אז מראש זה לא. זה לא מתקיים. אוקיי. מה שכן מתקיים זה באמת אני מקשיבה קשב רב לשני בני הזוג, שומעת באמת את הצורך שלהם, את הכאב שלהם, את המחויבות, את הרצון באמת לעשות שינוי. ורק מפה אפשר להמשיך הלאה. כשהם מדברים איתך, אז מדברים בשפה מסוימת, את מזהה שם איזושהי שפה של כל אחד מבני הזוג? לגמרי. כל אחד מגיע עם עולם התכנים שלו, ועם עולם הדימויים, ועם הרצונות, ועם הציפיות, והאכזבות, וכל זוג באמת עולם שלם ומורכב. אתה צריכה לחבר בין הדימויים של האנשים כדי לייצר... אני לומדת, אני שומעת את השפה שלהם, אני שומעת את עולם הדימויים שלהם, אני שומעת את הרצונות, את הצרכים, איפה ההתנגשות, איפה יש את ה... איפה הדברים לא עובדים ביניהם, איפה החיכוכים בעצם נמצאים, על איזה ציר זה נמצא. ואת מזהה דפוסים חוזרים אצל זוגות שבאים אליי? בוודאי, אנחנו כולנו מונעים על ידי דפוסים חוזרים. זה חלק מהעניין, איך באמת לעשות איזושהי התמרה ולצאת מנקודה אחת לנקודה אחרת. זה תהליך. עכשיו, זה לא תהליך מאוד ממושך, אבל זה תהליך שמאוד מאוד מחויב. בלי מחויבות, זה לא קורה. אני משואל את עצמי, הרי הדבר הזה של כמעט פירוד בין בני זוג לא קורה בבת אחת. זה גם איזשהו תהליך. כן, נכון, זה לא משהו שקורה מהיום למחר, זה איזשהו תהליך, את יודעת, אחרי ירח הדבש, יש בזה איזשהו פרדוקס, כי יוצאים לדרך, וכל התכונות שהאהובות היו עליי בן זוגי, הופכים פתאום להיות החסרונות. כל התכונות? רוב התכונות. אוקיי. כלומר, אם הוא מאוד אנרגטי, אז הוא מלא חיים. בשלבים יותר מאוחרים, בהתפכחות, זה אנרגטי מעצבן. אהה, תזזיתי. כן, משהו כזה. אם מלא חיים, הוא הופך לתזזיתי. כן. אוקיי.
אז מרחב לב הוא הופך להיות לבזבזן, אוקיי? אוקיי. או בזבזנית. אין כאן הבדל בין גבר לאישה, אלא הם משלימים אחד את השני. ומתחילה, מתעוררת איזושהי התפקחות ש... כשבהתחלה הכל נראה טוב, בירח הדבש וכל האנרגיה החיובית שלה. בתקופת ההתאהבות. כן, בתקופת ההתאהבות, ויש לזה איזשהו אורך זמן מסוים, ואחר כך מתחילה איזושהי התפקחות, שאתה אומר, וואו, לא לילד הזה אני פיללתי, כי יש שם איזשהן ציפיות. יש שם ציפיות מבני הזוג שלנו. יש ציפיות, ויש תהליך שהוא לא קצר, ולמה באים רק שהבית בו? רגע, למה את מתכוונת לא קצר? התהליך של ההתפקחות. התהליך של ההתפקחות הוא לא קצר, נכון. אז אתה מתחיל עם מין קרעים עדינים כאלו. אתה מעלים עין. אוקיי. קשה לך לראות את זה, קשה לך לראות שבעצם אתה מתפקח אל מול משהו שהדימוי שלו בעיניך, כן, הציור שלו בעיניך היה אחר. ופתאום אתה צריך להתפקח למשהו חדש. אז עוד פעם אני אומרת, לא באים, באים רק שהבית בוער. למה זה? תראי, יש כאלה שבאים כשהבית בוער, ויש כאלה שההתפקחות שלהם היא שנייה לפני שהבית מתחיל לבעור. אוקיי. Okay. אז יש סוגים, זה לא שזה או רק אלה שבוערים כבר, יש כאלה שבוערים ומגיעים, ויש כאלה שהם מגיעים עוד לפני הבערה. אוקיי. Okay. אז זה משתנה. עכשיו, לתחום הזה של הטיפול, אימון מזן אחר, את מגיעה מדיסציפלינות שונות. נכון. ספרי מאיפה את מגיעה. מאיפה אני מגיעה? כן. אז אני מגיעה... התחלתי, למדתי אימון ב-CTI. אני תלמידה בדרך הזן בודהיזם, שבשבילי... CTI זה איזשהו ארגון... זה ארגון של The Coach Training Institute, שבארצות הברית, הוא מוכר על ידי ה-ICF. אבל הדבר שמאוד מייחד את צורת האימון שלי, זה דרך החיים שבה אני הולכת, והיא קשורה לזן בודהיזם. בשבילי זו צורת חיים שהיא מאוד מדויקת, נוכחת בכאן ועכשיו, ומורידה את הדברים באופן מאוד, מאוד ארצי לכאן ועכשיו. זה נשמע רוחני, אבל זה רוחני ארצי. מאוד ארצי. איזה מעשה למדת הרבה תחומים. אז למדתי, כן, מעבר לזה למדתי גם המון דברים שקשורים, נושאים שקשורים לגוף נפש. עבודת גוף, קינסולוגיה, רפלקסולוגיה, פשוט חשוב היה לי להכיר את מהות האדם גם בחלק הפיזיולוגי שלו וגם בחלק ה... העמוק יותר שלו, הרוחני יותר שלו. 10 שנים גם השתתפתי בקבוצה שהיא נקראת קבוצת הנתיב, שעוסקת בפסיכולוגיה טרנספרסונלית, וכל הדברים האלו הפכו לאיזשהו כלי באמת גדול, והוא משלב בתוכו הרבה מאוד תחומים, אבל אבל אני לא יכולה להגיד שאני עוסקת רק במתודה הזו, כזו או אחרת, אלא סך כל הדברים הפכו למשהו שהוא הרבה יותר גדול מהלמידה עצמה. ולכן את קוראת לזה אימון מזן אחר. כן, שזה שילוב של כל הדברים שאת למדת? כן, לגמרי. את יצרת מזה דרך שהיא מיוחדת לך? כן, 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 כן. תני לי דוגמה לשפה שונה של בני זוג. דיברנו פעם על הנושא של מה זאת אהבה. אוקיי, מה יכולה להיות שפה שונה פה בין בני זוג? לכאורה, אהבה, אהבה, זה מה? התרגום של המילה, המילים הם סמל, הם מהווים סמל, אבל הם לא המהות.
אוקיי? אוקיי, לא המהות הפנימית. לא, לא, לא המהות של הדבר. את יודעת, את אומרת עץ. בסדר, מה זה עץ בשבילך? מה הדבר הזה? אנחנו עושים שימוש, יש שימוש מאוד גדול במילה אהבה, כשהתרגום שלה אצל כל אחד בכלל מתיישב אחרת. עכשיו לכן אני חשוב לי מאוד להבין את שפתו של כל אדם שמגיע אליי. אם את שואלת אותי מה זו אהבה, אם את אומרת, מדברת איתי על אהבה, אז okay. אני אשאל אותך דקלה, מה זו אהבה בשבילך? אוקיי, אהבה זה תחושת שייכות, תחושת דאגה שמישהו דואג לך, שאת דואגת לו. Mm-hmm. אבל יש אנשים שאומרים שמביעים אהבה דרך אוכל. Mm-hmm. כשמבשלים למישהו, אז מביעים את האהבה כך אליו. כלומר, מה שאת אומרת לי, אם אני מבינה אותך נכון, שאהבה בשבילך כרגע, כן? כי את שואלת שאלה עכשיו? לא, אני שואלת, מאחר ואת מעלה את זה כדוגמה, אני שואלת אם זה מעולם התוכן שלך או סתם באופן כללי. האמת שזה מעולם התוכן שלי, כן. אוקיי, כי לא הייתי רוצה להכניס אותך כרגע למשהו שהוא לא. אז בסדר, אבל אפשר, אני חושבת שאני לא לבד בעניין הזה. יש אנשים שמביעים אהבה דרך אוכל, יש אנשים שמביעים אהבה דרך יהלומים, יש אנשים שלא מביעים אהבה, הם שותקים. והם אומרים, את יודעת שאני אוהב אותך, למה אני צריך להגיד? נכון? כן, את יודעת, זה גם מקום לחיכוכים, למה אתה כן אומר או לא אומר. אבל תשמעי, אהבה באמת מובעת בצורות שונות, בדרכים רבות, יש דרכים רבות לאהבה. הקושי הוא כשאנחנו מתרגמים את מושג האהבה בצרכים שלי. אוקיי? כי אם אנחנו, אני אגיד לך מה, אני טבעתי פה איזשהו מושג, או אני חושבת שכשאני ואתה נפגשים, נוצרת איזושהי ישות שלישית, שהיא מעבר לאני ואתה. משהו חדש נולד בהימצאות הזו של שנינו, שהיא גדולה יותר מהצורך שלי ומהצורך שלך, ומה אנחנו מביאים. אני לא מלמדת טכניקות של איך אני מלמדת את האנשים להתחבר למהות הרבה יותר רחבה והרבה יותר גדולה. Okay. שמשם באמת אפשר, את יודעת, לעשות איזשהו שינוי. אז מפה זה מתחיל בהקשבה באמת לצרכים של מה בן הזוג שלי צריך, או מה אני יכול להיות בשבילו שם, או אני, בן הזוג שלי הוא בעצם איזשהו ספק רצונות רק עבור הצרכים שלי. יש אוקיי, אז זאת אומרת שיש שם ישות שלישית, כן. ואת אפילו טבעת את המונח זוגיות רווחית. נכון. אוקיי, אז זוגיות רווחית זה מונח שהוא לא מתחום הזוגיות דווקא, הוא כן ולא, כלומר מבחינתי זוגיות רווחית קודם כל זה הרווח שלי להיות מי שאני בתוך אורי. אוקיי. ולהרשות לך להיות מי שאתה בתוך אורך. גם אם אנחנו בתוך הזוגיות. גם אם אנחנו בתוך הזוגיות. איך אנחנו מייצרים את הביחד ואת הלחוד, אוקיי, לדעת לעשות את ההפרדה, אבל עדיין לשמר את המחל הזה שאנחנו נמצאים בתוכו. והרווח, איפה הרווח נמצא? הרווח הוא נמצא בזה שנופלות מסכות. אני מרשה לעצמי באמת להיות כנה עם מי שאני בחברתך או בחברתי, וליצור איזושהי מערכת יחסים שהיא אינטימית. כי יש קושי מאוד גדול באינטימיות גם בין בני זוג. כשהאינטימיות קיימת, אז הדברים מקבלים איזשהו נופח אחר, איזשהו היבטים אחרים. את מרגישה נינוחה בתוך הקשר הזוגי. כן. ולא מתוחה. בדיוק. אוקיי. את מרגישה מספיק בטוחה, או אתה מרגיש מספיק בטוח להגיד את הדברים שיושבים על לבך, מבלי שזה יהפוך לשדה מערכה, או שליטה, או ריבים, או כעסים, או וואו. או מבלי חשש מביקורת. נכון, אבל פה יש לי גם, יש לי השגה בעניין. כי ביקורת זה לא דבר רע. השאלה היא איך אומרים אותה, אוקיי? כי אני חושבת שבן הזוג שלנו, הוא
בעצם מהווה איזושהי מראה עבורנו לראות מי אנחנו באמת בכל רגע נתון. מי יכול ללחוץ לנו על הכפתורים הזה? אלה שקרובים אלינו, נכון? לוחצים ואתה מתעורר. ואתה קורא משהו. אוקיי. זה כלי עזר גם, זה לא משהו. זה כלי עזר, בדיוק. איך שאומרים אותה, זה מה ש... אני חושבת שאחד מה... כן, איך שאומרים אותם, כי אם זה בא ממקום של אהבה והערכה לבן הזוג, אז אפשר להגיד, תשמע, בוא נכוון את זה לאזור הזה. זאת אומרת, למילה יש כוח, היא יכולה מאוד להרוס, מילים שהן נאמרות ממקום פגוע או כואב או משחילים איזה שהם חיצים שאחר כך פוגעים ומרעילים, קשה אחר כך מאוד למחוק אותם. כן. הם נשארים שם, זה מחלחל, זה מרעיל. למרות שהם באוויר, הם עדיין נשארות, הם נכנסות. כן, הם נכנסות. הם פוגעות והם נכנסות והם יוצרות סביבה אנרגטית מאוד לא נעימה. כן. את אותם דברים, או לפעמים עדיפה שתיקה רגע של כמה דקות, או לפעמים אפילו לקחת אוויר, להרגיש את תחושת ה... את היכולת להתאפק לכמה דקות ולכמה שניות ולראות באמת מה עובר בי ומאיזה מקום אני הולך להגיב. יש הבדל גדול מאוד בין להגיב באוטומט ובין רגע יוצרים, חושבים, ובואי נראה לאן הולכים הלאה. הבדל גדול מאוד באמת. כן. אני רוצה לשאול אותך לפני שאנחנו מסיימות. כבר? את רואה? הזמן רץ כשנהנים. אז לפני שאנחנו מסיימות, אני רוצה שתחדדי איזה זוגות או איזה אנשים כן. הכי הרוויחו מהטיפול שלהם אצלך. באיזה שלב, באיזה שלב הכי כדאי לבוא אליך? תראי, יש, אני עובדת עם זוגות בכל מיני שלבים של החיים שלהם. כאלה שהם לפני נישואים. ורוצים להכין את תשתית טובה יותר. אוקיי, זה מצוין. כאלה שנמצאים הקרעים מתחילים להפריע, זה פוגע בסביבה הקרובה, הילדים, זה משליך על מקום העבודה, כי את יודעת, אנחנו לא רק חיים בתוך עצמנו ובתוך ביתנו, מה שאנחנו מרגישים בפנים גם מושלך החוצה. כן. הוא בא לידי ביטוי בחוץ. וזוגות שבאמת רגע לפני שהם מפרקים את באמת את המשפחה ורוצים באמת לשקם את היחסים, כי יש שם הרבה יותר הפסדים מאשר רווחים. כן. אני חושבת שיש רווח מאוד גדול ביכולת לשקם את חיי המשפחה ולהנהיג אותה הלאה. עכשיו, זה כמו לקחת פקעת של, שהיא עם חוטים סבוכה ולהתחיל לפרום אותה. ויוצאים מזה מחוזקים להמשך החיים? כן, ויוצאים מזה מחוזקים. מה קורה אבל אם זוג מחליט שבסופו של דבר הוא רוצה להיפרד? תראי, זה לא בכל מקרה. אנחנו לא, אין פה איזושהי מחויבות של זוגות, אבל כן חשוב שבני הזוג ידעו לאן פניהם מועדות ועד כמה באמת הם מוכנים או בשלים לפרידה הזאת. זאת אומרת, התהליך הזה עושה להם גם הכנה לחיי ההמשך, גם אם נכון, הם מחליטים לא לחיות יחד. כן, אחת. כן, אוקיי. כן. זו, אין פה הכוונה שבכל מחיר זהו, אבל כן חשוב לעשות קצת בדיקה יותר לעומק ולראות מאיזה מקום מחליטים לעשות את הפרידה הזאת. כן. וכמובן את לא ממליצה על שום פרידה, אלא ההפך, הניסיון לתקן ולאחות, אני מבינה ממך שהוא יביא להרבה יותר רווח מאשר נכון. לפרק חבילות. נכון, וזה למה אני אומרת את זה, כי אני הגיעו אליי זוגות שזה כבר סיבוב שני שלהם. אז אין פה, זה לא שעזבתי את בן זוגי ועכשיו מצאתי בן זוג אחר, או ההפך, מצאתי בת זוג ועזבתי... העניין הוא שאם אנחנו לא עושים את העבודה הפנימית שלנו
לא פוגשים באמת את המקומות שהם... לא, אני עושה ככה, ככה, לא יושבים מסודרים בתוך עצמנו, אנחנו מביאים את זה לקשר הבא. אוקיי, אז זה חשוב. להביא את זה לקשר הבא, אז זה מצער אותי לשמוע או לראות, לפגוש זוגות שנמצאים בקשר השני שלהם, עם אותן בעיות שלכאורה היו צריכים להיפטר, כי הרי עברנו בין זוג אחד לבין זוג שני, או ההפך. אבל לא שינינו דפוסים, אז לא עשינו כלום. ואני חושבת עוד דבר, שהמערכת הזוגית היא עיקר מצוין להתפתחות רוחנית של שני בני הזוג. שזה הגדרה יפה, זאת אומרת, הרבה אנשים אומרים, מערכת זוגית, זה לתמיכה הדדית, אבל את מדברת פה ממש על התפתחות רוחנית. כן, לגמרי. לגמרי, כל אחד מבני הזוג יש לו את היכולת להעלות את בן הזוג שלו לרמה יותר גבוהה של התפתחות, בתנאי שהם עושים את זה מתוך אהבה, הערכה, כבוד, והם יודעים לתת את הפידבק הנכון או את ה... במקום הנכון, בזמן הנכון והדיבור הנכון. אז הפוטנציאל קיים. כן. כדאי לממש אותו וכדאי לפני, רגע לפני שהם מחליטים החלטות שאי אפשר לחזור בהם, לבוא ולטפל בהם. הפרטים של רבקה היו בשיקופית שמיד אחרי השידור שלנו. תודה רבה לך רבקה. תודה גם לך, נעמת לי מאוד. גם את לי. להתראות לצופנה שבבית, להתראות.